ועכשיו לפיתוח חדשני תוצרת איחוד הצלה, מדובר ברכב חשמלי קטן המכונה מינילנס. המטרה העיקרית היא להגיע מהר יותר לזירות השונות ברחבי הארץ. נפנה עכשיו לזאב סופר, סמנכ"ל פיתוח ותחבורה באיחוד הצלה, לילה טוב. שלום, ערב טוב, מועדים לשמחה. חגים מוזמנים לששון, בוא ספר לנו קצת על הרכב המיניאטורי הזה שאמור להציל חיים עד שהאמבולנס יגיע לזירה או הפינוי יושלם. אז ככה, קודם כל, באיחוד הצלה, ארגון שמונה כ-3,500 מתנדבים, שהמטרה שלנו להגיע במהירות האפשרית הכי טובה כדי להציל חיים, לתת מענה ראשוני, ואנחנו חושבים על כל פתרון יצירתי כדי לקצר את זמן ההגעה. המטרה שלנו בגדול להגיע בכל הארץ בממוצע של 90 שניות, ונכון להם אנחנו עומדים בערים המרכזיות במטרה הזאת, כן. ואנחנו שואפים להגיע לכך בכל הארץ. מתוך כך, אנחנו, יש לנו היום מעל 600 אופנולנסים שנמצאים בכל הארץ, פזורים ברעיון שכמו שאמרנו לתת מענה ראשוני. יש כאלה מצבים שאנשים לא יעלו על אופנוע, ולכן יש את המינילנס החדש שחשבנו, זה הגיע בפועל מרעיון שחיפשנו למתנדב שלנו רוס סניף של תל אביב, יפה. שהוא נכה, הולך על קביים ויוצא ורץ למקרים. חיפשנו לו פתרון, הוא מטבע הדברים לא יכול לעלות על אופנולנס, ומה שמצאנו זה את המינילנס, את הרכב הקטן החשמלי, שיכול להגיע ל-80 קמ"ש, מותר לנסוע רק בתוך העיר. יפה, האם הרכב הקטן הזה שאנחנו רואים כרגע על המסך, נכנס כל הציוד הרפואי הנחוץ להציל חיים? ברור, יש בפנים ציוד מציל חיים, זו המטרה, הרעיון הוא בעצם שיש את החובש, או את הרופא, או את הפרמדיק, ויש את הציוד המציל חיים שנמצא בתוך הרכב, כמו גם בתוך הרכבים של המתנדבים, כמו גם בתוך האופנולנס, ולכל מתנדב צמוד לו ציוד רפואי לפי הכשרתו. כן, אז ארבעה משיקים כבר בימים אלה, אתה יודע לומר תוך כמה זמן תגיעו למספר שיכול להתפרס בכל עיר בישראל, מספר שייתן מענה אפקטיבי להצלת חיים? אנחנו מאוד רוצים להיות מקצועיים, אז אנחנו בוחנים בפועל את הכלים שרכשנו, לומדים אותם יותר לעומק, נראה איך זה עובד בפועל, ואני מעריך שבשנה הקרובה, איך שזה נראה, הכלי הוא בבדיקות הראשוניות שלנו, ואיך שאנחנו רואים עכשיו, הוא בסדר, הוא ייתן את המענה שאנחנו צריכים. כן. אני מעריך שתוך כשנה אנחנו נגיע ל-100 כלים, יפה. לפחות. יפה. טוב, 100 כלים, מספר בהחלט מכובד. זאב סופר, תודה רבה לך. תודה לכם ומועדים בשמחה.